בואו נלמד ביחד איך לקרוא את תווית הכביסה. נתחיל מהסמלים הכי נפוצים. סמל של גיגית עם מים זה אומר כביסה במים, והמספר שבתוכה מציין את הטמפרטורה המקסימלית. ככל שהמספר נמוך יותר, כך הבד רגיש יותר. חריגה מהטמפרטורה יכולה לגרום להתכווצות או דהייה. סמל של משולש קשור להלבנה. משולש ריק מאפשר הלבנה, משולש עם קווים מאפשר רק חמצן פעיל, משולש עם X אומר לא להלבין בכלל, סמל של ריבוע עם עיגול זה ייבוש. נקודות בתוך הסמל מציינות חום, יותר נקודות, יותר חום. ו-X אומר לא למייבש. עכשיו הסמל הקריטי, עיגול. עיגול לבד מסמן ניקוי יבש. האות שבתוכו קובעת איזה ממיס מותר ואיזה תהליך מתאים. כשיש X על העיגול, ניקוי יבש אסור. גם אם הבגד נראה יוקרתי ופה קורה רוב הנזק, אנשים שולחים בגדים לניקוי יבש רק לפי תחושה ומתעלמים מהתווית. רוצים להיות בטוחים שהבגדים שלכם מטופלים לפי הוראות ולא לפי ניחוש? כביסי. הורידו את האפליקציה.